הגוזלים שלי עזבו את הקן, פרסו כנפיים ועפו, ואני ציפור זקנה נשארתי בקן, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום, אז מה הפלא שאני קצת דואג? גוף גוזל חתוך את השמיים. שלום לכולם, אני ינל. אני רוצה לאחל לכולם שנה טובה ומוצלחת. לעובדי תקשוב מהבית היקרים, אני מאחל שתמשיכו להצמיח את החברה, שתהיה לכולם שנה טובה.